עושים סדר. קרובים של כך, 500 נעדרים לא יודעים מה עלה בגורלם ומספר דומה של גופות נקברו מבלי שזוהו. פרויקט זיהוי הנעדרים תקוע. המשטרה מחזיקה רשימה של כ-500 נעדרים ובמקביל במכון לרפואה משפטית באבו כביר ישנן כ-500 דגימות גנטיות של גופות שהזהות שלהן לא ידועה והן נקברו בקברי האלמונים. תוכנה שמאפשרת הצלבה בין נתוני הנעדרים לגופותיהם של האלמונים כבר קיימת, אבל התקציב למימושה עדיין לא. שלום לתמי מולד חיו, מהמרכז לקידום צדק חברתי, וגם למאיר יעקב, שאביו סלים נעלם ביום הבחירות בינואר 2003. שוב על היום האחרון שבו הוא נעלם. טוב, אני אגיד כמה מילים קצרות על אבא שלי, כי זה לא הסיבה העיקרית והיחידה שאני פה, אבל בינואר 2003, ב-28 לינואר, זה היום בחירות, שבו דרך אגב נבחר אריק שרון. אבי יצא לקלפי שמוקמה בבית ספר שהחצר שלה גובל בחצר של בית הוריי, הליכה של ממש כמה דקות. הגיע לקלפי, הצביע, יודעים שהוא הצביע, גם אנשי הקלפי אמרו שהוא הגיע, היה רשום שם כהצביע, וזהו, לא חזר מאז הביתה. בן כמה הוא היה? הוא היה אז בן 76. דמנטי? לא, בן אדם בריא, לא עם בעיות זיכרון, לא עם בעיות בריאות מיוחדות. זה לא הכיוון כנראה. המקרה של אבא שלי הוא תעלומה בפני עצמה, שהיא מאוד מאוד מוזרה, אבל המקרה הכללי שצף פה בעקבות הכתבה של תומר ולמר במעריב, שאני נתקלתי בה במקרה, כי מישהו טורח תמיד להתקשר ולהגיד לי שיש איזושהי גופה שנמצא או שכתבה, הוא עורר את הנושא שלא היינו מודעים אליו. אבל אף אחד לא מחפש את סלים, את אבא שלו? תראי, בעצם מה שקורה היום, לפחות ככל שאפשר להבין מהמשטרה, זה שבאיזשהו שלב מפסיקים לחפש, ואומרים, במסגרת חיפושים אחרים, ומפעם לפעם נתקלים, ואז נבדוק כל גופה או כל אדם בלתי מזוהה. כל גופה לגופה. בדיוק. אלא שמה שמתברר עכשיו זה שלא בודקים. זאת אומרת, לוקחים מן הגופות, לוקחים דגימות גנטיות, לוקחים מן המשפחות דגימות גנטיות, דרך אגב די באיחור, המשפחה פה חיכתה 5 שנים, לקחו דגימה גנטית והם בטוחים שמרגע זה ואילך, כל גופה שנמצאת, וכל גופה שנמצאה כבר, נעשית איזושהי בדיקה לבדוק האם מדובר באבא שנעלם. זה לא קורה, ולמה? כי חסרים 4 מיליון שקלים, זאת אומרת, זה פשוט מגוחך. הסיפור הזה הוא פשוט מגוחך. 500 משפחות לא יודעות איפה בני המשפחה שלהם נמצאים. יש את הדרך לעשות את זה, והעלות היא מצחיקה. מדובר ב4 מיליון שקלים בלבד. זה כל הסיפור. נעלם אדם, יוצא מביתו, נעלם, לא חוזר. יכול להיות שאי אפשר למצוא אותו. יכול להיות שהוא גם קרה גרוע מכל והוא הלך לעולמו. אבל המשפחה בינתיים מתייסרת וממתינה. בשביל 4 מיליון שקלים להשאיר אותם בתחושה, ועוד גרוע מכך כל הזמן אומרים להם, אנחנו בודקים, אל תדאגו, אנחנו בודקים. תראי, אני מרגיש זה הרבה מעבר לכסף. כי אם היינו יודעים שיש תוכנה ויש טכנולוגיה חדשה. אני הבנתי שעד שנת 96 באמת המכון לרפואה משפטי עבד בשיטה שלא כל כך אפשרה בגופות מאוד מאוד ישנות, במצב ריקבון מתקדם, להצליב עם המשפחות. מ-96 זה 14 שנה, אף אחד לא בא ואמר לנו שיש בעיה של כסף. יש פה איזושהי הונאה רגשית. אני אמרתי את זה ואני אחזור על זה שוב. תראי, אמי, אישה שהיום, 7 שנים מאז שאבי נהדר, היא הגיעה לגיל 80. והמשאלה הכי חשובה שלה בחיים זה לדעת מה עלה בגורלו. היא הוודאות, מטרתה. ואם אפשר להביא אותו לקבורה מכובדת. אבל כל עוד אנחנו חשבנו שאין מה לעשות, אבי נהדר, לא יודעים איפה הוא, המשטרה במשך השבועיים הראשונים, עשתה את כל מה שיכולה על מנת לחפש. זה עבר למישור המודיעיני, ועכשיו אנחנו ילדים טובים. המדינה אומרת, תחכו, זה במישור המודיעיני. אולי פתאום מישהו יבוא וידבר ויספר, נחטף, נקבע. יכול להיות שלא המדינה הייתה אומרת שפשוט חסר כסף, המשפחות יכלו לגייס. יכולות היו לנהל קמפיין ולגייס את הכסף הדרוש, נניח, בהלכה ש... מה זאת אומרת? למה? אם מוצאים עכשיו 150 מיליון שקל בשביל גופות של כנראה לא יהודים, כן יהודים, אף אחד לא יודע, מי יודע כמה מאות ואלפי שנים, אי אפשר למצוא 4 מיליון שקל בשביל לסייע לאותן משפחות שהקרובים שלהם עדיין בחיים, פשוט לישון בשקט בלילה? אז תסביר לי למה לא.
אז זה לא סתם היררכיה בין דם לדם. זה הרי החברה האזרחית, נכון? היא קודש הקודשים. צבא ההגנה לישראל אמור לשרת ולהגן ולאפשר את קיומה של חברה אזרחית. אז איך נעשה ההיפוך הזה? קל מאוד לשכוח את הנהדרים, ודווקא בכתבה של תומר בעיתון פורסמה גם תמונתו של גיא חבר, וגיא חבר, עד כמה שזכור לי, הוא חייל והוא עדיין נהדר. אני לא יודע למה הוא פורסם בעיתון, אבל הוא אחת מהשמות מתוך ה-500 שפורסמו בעיתון. עכשיו, יש פה הונאה רגשית. יש פה לבוא ולהגיד למשפחות, לא ידוע שום דבר, ותסמכו עלינו, ברגע שאנחנו מוצאים גופה, אנחנו מצליבים, ורק לפני 2 לקחו מאיתנו DNA, כי הוצאה גופה ש5 שנים הייתה קבורה כאלמונית, ובעצם היה איזשהו קשר למשפחה, שיכלו שבועיים אחרי, כשהגופה נמצאה, להודיע להם. אין איזה גוף שמאחד את הנהדרים. עכשיו, גם כל עוד אתה... 500 משפחות זה כבר. כן, אבל זה דבר שאני גיליתי עכשיו, ולכן אני התחלתי לפתוח את הפה, לכן הגבתי, ולכן איכשהו גם הגעתי לתוכנית הזאת. אבל פשוט מאוד, כל עוד אנחנו ידענו שאין מה לעשות, אז הבנו שאין מה לעשות, המדינה עושה מה שהיא יכולה לעשות. ברגע שאני מגלה שבעצם, בפיפס, נניח, זה תהליך שיקח 2-3, אבל הבנידה, את רוב ה-500 האלה יכולה להסיר עננה מהמשפחות. אתה מרגיש אזרח לא חשוב, שהעננה הזאת לא עניינה ולא הייתה חשובה? בוודאי, אני מרגיש מושפל, כי תראי, אומרים לי כל הזמן שמבינים אותנו ומבינים את הרגשות שלנו וכמה שקשה לנו. אם מישהו היה מבין את הרגשות שלנו, מה זה להיות בין משפחה לנהדר, ומה המשמעות של חוסר ודאות, ומה המשמעות של זה שאין לך קבר אפילו ללכת אליו, ואתה לא יודע מה לעשות ביום השנה שאביך נהדר. אז אם מישהו באמת היה אכפת לו, וכל פוליטיקאי, כל חבר כנסת ושר ששומע אותי עכשיו, אני שואל אתכם, מה זה 4 מיליון? מה זה 4 מיליון בשביל לתת מחר את האישור הזה, הופ, תתחילו לעבוד, ותוך 1.5 שנה יתחילו להיות תוצאות. הבנתי שבשנה שעברה השתמשו בתוכנה הזאת והצליבו בין 30 גופות ל-30 משפחות, זה היה כתוב בכתבה. אבל נעצרו כי זה היה מדגם מסוים שעשו, נגמר הכסף. אני מקווה שהתקשורת לא תרד מהעניין הזה עד שנשמע שנמצא איזשהו תקציב לעניין. כולי תקווה איתך.